ימים יגידו, אני חושב שזה אירוע היסטורי טקטוני, גם במובן הדתי של העדה השיעית. לפי התגובות, זה כמעט מתקדם למהפכה האיראנית ב-79, המכה הזאת שהם מקבלים מבחינת ההשפעה לעולם השיעי. ואין ספק, ואחד הדברים שרואים, זה את ההתגייסות של העולם הסוני ואת השמחה על האירוע הזה. וזה פה נקודה מאוד מאוד משמעותית, אני חושב ש... אתמול בערב הברית הסונית ישראלית נגד איראן התחזקה מאוד. חיפשו צ'רצ'יל, מצאו צ'רצ'יל, מצאו את האיש שבאמת היה מוכן לרגע הזה 20 שנה של רדיפות, 20 שנה של השמצות, 20 שנה של אור עבה, כדי לעמוד בשנה הזאת, כדי לנווט לנקודה האסטרטגית הזאת ולהקות. זה אי אפשר, באמת, אי אפשר להמעיט בחשיבות של האירוע. נסראללה הוא לא סתם מנהיג ערבי, נסראללה אחד המנהיגים הגדולים שהעולם הערבי הצמיח מבחינת היכולות שלו, הוא היחיד שהביס את ישראל, יצליח לגרום לישראל לעזוב את לבנון. הוא גיבור בקנה מידה אדיר. איראנים דרכו הצליחו לחבר את עצמם לסיפור הפלסטיני. היום הם מקבלים סתירה, סינואר מקבל סתירה. ושוב, אני חוזר ואומר, התגובות בעולם הסוני הן מאושרות. אני מניח שלא פחות מאשר בישראל, בגלל הסיכון האמיתי שהשיעים מעמידים לכל המזרח התיכון.